שמח שוב בבוקר הזה לפתוח את היום בחוויה נעימה ללמוד את המקורות הקדומים שלנו עם המציאויות המורכבות שעמנו חווה לפני מאות ואלפי שנים. והיום אנחנו לומדים את הנבואה השלישית בספר חגי, ואני מקווה להראות לכם שזה בעצם לא רק נבואה, זה כתב חידה. זה ממש כתב חידה. היינו צריכים להשקיע בזה הרבה יותר זמן ואין לנו, אבל את עיקרי הדברים אנחנו נוכל לעשות היום ולעמוד קצת על הדרכים המיוחדות שהנביאים העבירו ממש כתב סתרים לשומעיהם. אז אנחנו רוצים ללא דיחוי להתחיל כבר בנבואה השלישית. ב-24 לתשיעי, כן, מדובר בסך הכל בקצת יותר משלושה חודשים לאחר שחגי התחיל לנבא, בשנת 2 לדריווש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא למור. כה אמר אדוני צבאות, שאל נא את הכהנים תורה למור. המושג שאל נא תורה הוא מושג קצת מוזר בעברית מודרנית, אבל תורה במושגים של בית ראשון, הכוונה להלכה, תורה מלשון הוראה, מלשון ירו, מה הדין? תשאל את הכהנים את ההלכה, את הדין. מי שאחראי על ההלכה בתקופה ההיא, זה בעיקר הכהנים, ובמיוחד בתחומים שנעסוק בהם כאן בנבואה הזאת, בתחומים של קדושה, של טומאה וטהרה. ואלה שתי השאלות שהנביא שואל את הכהנים. הניסה איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו אל הלחם ואל הנזיד ואל היין ואל שמן ואל כל מאכל היקדש, ויאמרו הכהנים, ויענו הכהנים, ויאמרו לו. ויאמר חגי, מתמת מנפש בכל אלה היתמע, ויענו הכהנים, ויאמרו יתמע. צריך קצת להקדים כדי להסביר את השאלה הזאת. ראשית, באותה תקופה כמובן אין שקיות ניילון, אין שקיות סופר, כשאנשים היו הולכים ממקום למקול, היו צריכים לשאת חפצים בידיהם, והיו שמים את זה בתוך בגדיהם, כן, היו מקפלים את כנף הבגד, ובתוך כנף הבגד היו שמים מוצרים שונים. אז פה מדובר בסיטואציה הזאת, אדם שם בכנף בגדו בשר קודש, כן, בשר של קורבן עולה, או אשם, או שלמים, או משהו בסגנון הזה. ועכשיו, כנף הבגד הזה עם הבשר בפנים, אבל הכנף עצמו, הבגד, נוגע במאכלים אחרים, בנזיד, ביין, בשמן. האם בשר הקודש דרך הבגד, האם זה הופך את הבשר שהוא נגע בו לבשר קדוש? כן, כדאי לציין שעל פי ההלכה, לפי ספר ויקרא, אם הבשר נגע בפועל, ממש בשר נגע במאכל אחר, זה כן הופך להיות קדוש, אבל פה מדובר במקרה שזה באמצעות מחיצה של בגד נגע בבשר אחר, והכהנים אומרים תשובה מאוד פשוטה, והתשובה היא לא. כן, אם יש מגע דרך כנף בגד בבשר קודש באוכל מאכל אחר, הבשר לא הופך להיות קדוש. לעומת זאת, מה קורה עם אדם שהוא טמא נפש, אדם שהוא טמא והוא נוגע באחד המאכלים האלה, בשמן, בנזיד, ביין, האם הבשר, האם המאכלים האלה הופכים להיות טמאים, האם טמא המת מטמא את המאכלים האלה, והתשובה היא יטמא. טוב, שאלות פשוטות בטומאה וטהרה. ואז מגיע חגי ומבשר את מסקנתו. ויען חגי ויומר, כן העם הזה, וכן הגוי הזה, לפניי נאום אדוני, וכן כל מעשה ידיהם אשר יקריבו שם תמהו. חגי פתאום מוציא כמעט משום מקום איזושהי הצהרה, שהעם הזה, הגוי הזה, ומעשה ידיהם של העם והגוי הוא תמה. למה מתכוון חגי במשפט הזה? קשה להבין. למה העם תמה? למה מעשה ידיהם הוא תמה? האם יש הבדל בין גוי לבין עם? ומה זה מעשה ידיהם? והשאלה הגדולה ביותר, מה היחס בין השאלות ההלכתיות בענייני טומאה וטהרה, שזה אתה שאל חגי את הכהנים, לבין המסקנה הזאת שהעם תמה? זה ממש תמוה עד מאוד, קשה מאוד לקרוא ברצף את מה שלמדנו. לא זו אף זו, ההמשך עוד יותר מסובך מבחינת ההקשר. ואתה שימו נא לבבכם למן היום הזה ומעלה, מטרם שום אבן על אבן בהיכל השם, אנחנו מדברים על זה
הבית נוסד, נכון? יש ייסוד בית, אבל הוא עדיין לא בנוי. אז מהיום הזה, מיותם בא אל הרמת 20 והייתה 10, בא אל היקב לחשוף 50 פורה והייתה 20, ואין אתכם אתמול ושלשום, שם נמצא במצב כלכלי קשה. עכשיו הוא אומר, אבל עכשיו, לאחר, שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה מיום 24 לתשעים, מהיום שיוסד בית המקדש, העוד הזר במגורה ועד הגפן והתענה והרימון בית הזה ולא נסע, מן היום הזה אברך. עכשיו שנוסד בית המקדש, אז תהיה ברכה בתבועה הכלכלית של העם. את הרעיון הזה כבר ראינו בנבואה הראשונה, אתם זוכרים את זה? אנחנו רואים את זה גם כאן. השאלה היא, מה הקשר בין הנבואה, הבשורה על השפע הכלכלי שיהיה עם ייסוד בית המקדש, לבין השאלות והתשובות בענייני טומאה וטהרה? לכאורה הדברים לא קשורים, ואכן לא בכדי חלק מהחוקרים החדשים סברו שאכן אין פה קשר בין הדברים, ובפסוק תדבב מדובר על נבואה חדשה. אולי מיד, אבל תאירו שלכאורה יש פה המשך ישיר מבחינה לשונית. כתוב בפסוק תדבב, ואתה שימו נא לבבכם. זאת אומרת, לאור מה שדיברנו עכשיו בענייני טומאה וטהרה, ולאור מה שאמר חגי שהעם הזה והגוי הזה ומעשה ידיהם הכל תמה, עכשיו המסקנה היא, המשך המסקנה, שתהיה ברכה במעשה ידיהם עם ייסוד המקדש. קשה מאוד להבין את רצף הדברים, ואנחנו עומדים עם שלוש שאלות לפנינו. שאלה ראשונה, מה היחס בין השאלות ההלכתיות בענייני טומאה וטהרה לבין מסקנתו בפסוק י' שהעם הזה והגוי הזה וכל מעשה ידיהם תמה? איך המסקנה הזאת נובעת מהשאלות ההלכתיות? זוהי שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מי זה העם הזה? מי זה הגוי הזה? ומה זה מעשה ידיהם? בעצם מה חגי אומר בפסוק י' ד'. ושאלה שלישית, מפסוק תדבב ואילך, שמדבר על השפע הכלכלי בעקבות ייסוד המקדש, עולה השאלה, מה היחס בין היישום הנוסף הזה של השפע הכלכלי לבין הנושאים שדיברנו עליהם בענייני טומאה וטהרה? זה כתב החידה, נבואה קשה, קשה עד מאוד, ואני הולך להציג בקצרה שתיים או שלוש שיטות, ואז אני אציג שיטה שהיא נראית הסבירה ביותר. אז בואו נתחיל ברש"י, הרבה פעמים מתחילים ברש"י, נעשה את זה גם אנחנו. כן, והיא שבאמת חגי שואל אותם שאלות בענייני טומאה וטהרה, ואנחנו עכשיו חוזרים לבית המקדש ומתחיל עניין הקורבנות, ומתחילים להפעיל מחדש את הלכות טומאה וטהרה. ועכשיו חגי רוצה לבחון אותם, האם הם יודעים את התורה או לא, האם הם יודעים את ההלכה, האם הם יודעים את מלאכתם, מלאכת הכהנים. זה מה שאומר רש"י, תשובה יפה לכאורה, כי אנחנו מדברים על ייסוד המקדש, מדברים על חזרת העבודה, הפולחן בבית המקדש, והשאלה, אם מי שמנהל את הפולחן הזה יודע לעשות את זה, אז מה עושים? עושים להם בחינה, בחינת גמר, בחינת כניסה לתפקיד, כן, בחינת רענון. בסדר גמור, ההסבר לכאורה הגיוני, אבל זה לא מסתדר בפשט, וכבר אבן עזרא אומר את הדברים האלה. אם המטרה הייתה לדעת האם הם יודעים את ההלכה, את הלכות טומאה וטהרה, אז התשובה הייתה צריכה להיות, כן, אתם יודעים, לא, אתם לא יודעים. עברתם את הבחינה, לא עברתם את הבחינה. אבל אין קשר בין כן העם הזה וכן האגוי הזה, וכן מעשה ידיהם תמהו, ומכאן שבאמת התשובה של רש"י לכאורה איננה פשוטו של מקרא, כך לפי אבן עזרא. תשובה דומה לרש"י, פחות או יותר, מסביר קויפמן, יחזקאל קויפמן, חוקר מקרא, היה באוניברסיטה העברית, חוקר חשוב ביותר בדור הקודם, כתב ספר מונומנטלי, תולדות האמונה הישראלית בשמונה כרכים, והוא סבור שבאמת הנושא של הנבואה שלנו זה הנושא של הטומאה והטהרה. הטומאה והטהרה זה לא סמל, אלא זה ממשות, זה הנושא. מכיוון שאין בין בית מקדש, כל העם,
הותממת, הרי כדי להיטהר מטומאה צריכים אפר פרה אדומה, עוד אין, מכיוון שעוד אין קורבנות, ולכן רוצה קויפמן לטעון, שמה שחגי רוצה לטעון, שהעם הזה והגוי תמה בפועל בטומאה, ומעשה ידיהם הכוונה למעשה הקורבנות, היינו שכל מה שהם עושים בעבודת הקורבנות, זוהי טומאה, מכיוון שהם אינם טהורים. כן, תשובה לכאורה יפה ופשוטה לפסוקים, הבעיה הגדולה היא שזה נוגד את מה שלמדנו ואת מה שכתוב בספר עזרא. הרי כשהם עלו מבבל והם באו ליהודה, הדבר הראשון שהם עושים הוא מה? הוא לבנות את המזבח, ומתחילים להקריב קורבנות ברצף יום ביומו. זה קרה לפני כ-20 שנה. אף אחד לא פצע פה ולא צפצף. זה היה תקין. למה לאחר 20 שנה פתאום יבוא חגי ויגיד שכל מעשי ידיהם הוא תמה? הדבר הזה איננו מסתדר עם ספר עזרא ואיננו מסתדר עם ההיגיון. השיטה הרווחת היא השיטה הבאה, היא הרווחת גם בפרשנות שלנו היהודית וגם במחקר, והיא שהשאלות האלה הן בעצם משל. הנושא זה לא טומאה וטהרה, אלא זה משהו אחר. וחוקרים אומרים כך, עכשיו שהחלו להקריב קורבנות במקדש, הכהנים לא הוכיחו את העם על כך שהם התעצלו בבניין המקדש. כן, אנחנו כבר ראינו לפני 20 שנה בערך התחילו לבנות את המקדש, והמקדש והבנייה הופסקה, אבל הכהנים המשיכו בעבודת המזבח מבלי שהאיצו בעם לבנות את המקדש. ואומרים החוקרים האלה, בא חגי ולהגיד להם, אתם מתעצלים בבניין במקדש, עכשיו מתברר שמעשה הקורבנות שלכם הוא תמה, הוא שלילי, הוא לא טוב, מכיוון שאתם הזנחתם את בניין המקדש. בווריאציות שונות זו תשובה מאוד מאוד שליחה. הבעיה הקשה בהסבר הזה, שמאוד מאוד קשה להבין, הרי רק לפני 3 חודשים, בא חגי ואמר לעם, צריך לבנות את המקדש. מה העם עושה? מתחיל לבנות את המקדש, לוקח 3 שבועות, והעם מתחיל לבנות את המקדש. עכשיו העם נמצא בעיצומה של הבנייה. אז לפני 3 חודשים חגי משכנע אותם להתחיל לבנות. הם משתכנעים לבנות, ופתאום חגי בא אליהם בטענות קשות שכל מעשה ידיהם הוא תמה, שכל מה שהם עושים זה טומאה. מה בדיוק הבעיה? הם נענו לאתגר שאמר חגי. אז למה פתאום דווקא לאחר שהם התחילו לבנות יבואו אליהם בטענות כל כך קשות? ולכן ההסבר הזה באופן כללי הוא לא סביר. הוא לא סביר גם שיבוא הנביא ויוכיח אותם ויאשים אותם באשמות כל כך חמורות, דווקא לאחר שהעם אומנם בקשיים מרובים, למדנו את זה אתמול, אבל התחיל בסך הכל לבנות את המקדש. האם אין לזה יותר סביר שהוא ימשיך לדרבן אותם, לעודד אותם, לחזק אותם, ולא לבקר אותם בצורה כל כך קשה? במהירות אני ניגש, היה אפשר עוד להכביר בזה עוד הרבה, אני ניגש לתשובה האחרונה, היא התשובה שאני רוצה לאחוז בה, את התשובה הזאת לראשונה בווריאציה מסוימת, קצת בעייתית, אבל העלה לפני למעלה מ-100 שנה חוקר גרמני בשם רוטשטיין, שכתב ספר על השומרונים. גם הוא מסכים שמדובר במשל, אני עושה עכשיו איזה העתקה, אני לא לוקח את כל מה שהוא אומר, אבל לוקח חלק ומיישם את זה הלאה לפי הדברים שלמדנו כאן. הנושא של הנבואה לפי התפיסה הזאת, הנושא איננו ההתעצלות של העם לבנות את המקדש, הנושא של הנבואה זה ביקורת על הרצון אצל חלק מהעם להתערב עם השומרונים. עכשיו, זה נשמע טיפה סינית כרגע, אבל כדי להסביר את זה יותר טוב, אני רוצה לחזור למה שכתב עזרא, וראינו את זה בתחילת השבוע. בואו נחזור לזה, ואחרי זה לאור הדברים האלה נקרא שוב את הנבואה. ברגע, בשנה השנייה כשהם עלו בשיבת ציון, באים זרובבל ויהושע בן יהוצדק, ורוצים להתחיל לבנות את בית המקדש. וישמעו צרי יהודה ובנימין, וכפי שלמדנו מדובר פה על אוכלוסייה שגרה בשומרון, אותה אוכלוסייה שעלתה מבבל, שמלך אשור הביא מבבל, מקוטה, והוא שם אותם
בשומרון. אותם אנשים, כנאמר בספר מלכים ב' פרק י"ז, בתחילה היו עובדי עבודה זרה ממש, כן, כמו הנוכרים באותה תקופה, אלא שהתחילו לאכול אותם עריות, והיו להם כל מיני פגעים שונים ומשונים, ואז יעצו להם, אתם חייבים לעבוד את אלוהי הארץ. ובעקבות זאת קראו לאחד הכהנים מישראל, שהוא גלה לכיוון אשור, והוא לימד אותם את האמונה באלוהי ישראל, ומאז השומרונים מצד אחד עובדים, כך נאמר במלכים ב' י' ז', עובדים את אלוהיהם, אבל גם עובדים את השם אלוהי ישראל. אלה השומרונים. עכשיו באים היהודים בבית שני, עולים לארץ ומתחילים לבנות את בית המקדש, ובאים אליהם השומרונים ואומרים, ויאמרו להם, נבנה עמכם כי ככם נדרוש לאלוהיכם, ולא אנחנו זובחים ממאסר חדון, מלך אשור המלא אותנו פה. אנחנו גם רוצים לבנות אתכם את בית המקדש, אנחנו בעצם, אתם בונים מקדש לאלוהים, ליוד קי וו קי, לאלוהי ישראל, אנחנו מאמינים באותו אל, אנחנו עובדים אותו, כבר מאז שהגענו פה לארץ, אנחנו עובדים את אותו אל. אנחנו רוצים להיות שותפים בבנייה. ויאמר להם זרובבל ויהושע אשר ראשי האבות לישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כי אנחנו יחד נבנה לאדוני אלוהי ישראל, כאשר ציוונו המלך כורש מלך פרס. האוכלוסייה ביהודיה מסרבת לשתף את השומרונים בבניית המקדש, לא כתוב בדיוק למה, אבל אפשר מתוך נימת הדברים להבין. הציבור ביהודה רואה חיץ גדול, רואה הפרדה, הפרדה אתנית בין העם ביהודה לבין השומרונים. לא לכם ולנו לבנות. אנחנו שתי קבוצות, לכם, לנו. אנחנו שתי קבוצות נפרדות, אנחנו שתי ישויות לאומיות נפרדות. נכון שאתם אולי עובדים את אותו אל, אבל אנחנו לא אותו עם, ואנחנו קיבלנו רשיון מקורש, אנחנו נבנה לבד, נבנה יחד, אבל לא איתכם. הרצון הזה לשותפות והסירוב של העם ביהודה הביא את השומרונים להיפוך ביחס ליהודה, ומאז הם הפכו להיות עוינים את יהודה, והם רצו, ואז הם ניסו להפסיק את הבנייה והם הצליחו. הם הלכו להתלונן לכורש מלך פרס, כורש הפסיק את הבנייה והבנייה הופסקה עד ימי חגי שאנחנו לומדים עכשיו. כעבור כ-20 שנה, בימי דריווש שוב חוזרים לבנות, ואני עכשיו רוצה לשער, זה לא כתוב בשום מקום, אני רוצה לשער ששוב השומרונים עושים בעיות, ומצד אחד, ומצד שני, אולי יש גם קולות, אולי בכל זאת נבנה ביחד. מה קורה עכשיו ביהודה? מה שקורה ביהודה, הם אומרים, לפני 20 שנה, כשסירבנו לשומרונים, נפלנו, נכשלנו, לא הצלחנו. עכשיו מצטרפים לא רק השומרונים, גם תתנאים הפכה של עבר הנהר, גם הוא מתנגד לבניין בית המקדש. ואז אולי באים חלק מהעם ואומרים, רק שנייה אחת, במקום להילחם גם מול השומרונים, בואו בכל זאת נצרף אותם. בואו נבנה איתם ביחד את המקדש. מה הטענה? אני רוצה להגיד טענה קודם כל פרקטית שאמרתי עכשיו. במקום שהם יתנגדו לנו, הם יסתייעו לנו. הפכנו אויב לאוהב. א', ב', אמרנו שיש בעיות כלכליות. האוכלוסייה השומרונית מבוססת. היא משופעת באמצעים יחסית לעם ביהודה. אם באים השומרונים לבנות עם יהודה, המצב יותר קל, יותר קל כלכלית, יותר קל מדינית, והשומרונים הופכים להיות דברים חיוביים בפני השלטון הפרסי לבנות את המקדש. ומצד שלישי, בואו נלך לכיוון הדתי, תיאולוגי, לאומי. מה הבעיה להתערב בשומרונים? הבעיה היא שיש פה אולי נישואי תערובת, אבל באים עכשיו אולי חלק מהאוכלוסייה ביהודה ואומרים לא, להפך. אנחנו נכניס אותם אלינו, והם יהפכו חלק מאיתנו. הם יאמצו את הדת שלנו, את התרבות שלנו, את הזהות שלנו. הם יהפכו חלק מאיתנו. אנחנו משפיעים עליהם את ההשפעה החיובית, וכבר הם מוכנים לזה. הרי מה הטענה שלהם? הטענה שלהם, לא אנחנו זובחים, אנחנו בעצם עובדים את אותו אלוקים, הם רוצים לראות את נקודת השותפות לכאורה. בואו נקבל את זה, ובואו נחדיר, בואו נחזק את השותפות.
זו הייתה טענה שעלתה כבר בימי קורש, ואני רוצה לטעון, אין שום סיבה שזה לא יעלה, הוויכוח הציבורי הזה יעלה גם כאשר שוב רוצים לבנות את המקדש בימי דריווש, ושוב יש התנגדות של העמים מסביב. וכמו שזרובבל ויהושע התנגדו בימי קורש, יש גם עכשיו התנגדות מצד חגי. וזה תוכן הנבואה. אם אנחנו נתייחס, וכך התייחסו ישראל לעצמם כעם קדוש, קדושים תהיו לשם אלוקיכם, ועמי הארצות וחוץ לארץ, פה מדובר בתומעה, כן, לעומת קדושה, יש לנו תומעה, יש לנו את ארץ הקודש, ויש לנו את תומעת ארץ העמים, אז אם ניקח את המושגים תמה וטהור בהקשרים האלה, בואו נקרא עכשיו את הנבואה. ואני אומר לכם שזה משל. ורוצה חגי לטעון את הטענה הבאה. הן ניסה איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו אל הלחם ואל הנזיד ואל היין ואל השמן ואל כל מאכל היקדש, ואמרו הכהנים לו. זה נכון בהלכה. אבל מה שעומד מאחורי השאלה הזאת, זה משל ליחס בין ישראל לבין הנוכרים, בין ישראל לבין השומרונים. בשר קודש הוא בשר קודש, אבל הוא גם ישראל. מה טוענים אלה שהם בעד ערבוביה עם השומרונים? הם טוענים, אנחנו בשר קודש, אבל אם אנחנו נוגעים בלחם, בנזיד, ביין, בשמן, בשומרונים, אם אנחנו מתערבים בהם, הם הופכים להיות כמונו. זו הטענה התיאולוגית הבסיסית שלהם. אנחנו יכולים להפוך אותם להיות חלק מאיתנו, ויש לנו מצע משותף, הם קוראים את אותה תורה, הם מאמינים באותו אלוהים, בואו נמשיך עוד כמה צעדים ונקדם את זה, יש תכלית להפוך אותם לחלק מאיתנו. זו התפיסה שלהם, אבל חגי מביא את תפיסתו, את תפיסת האלוקים בדרך של משל, והכהנים אומרים לא, זה לא עובד. כי אם בשר קודש נוגע דרך כנף בגד בבשר, בשמן, ביין, זה לא מקדש אותו. רוצה חגי גם לומר, זה גם לא עובד כאשר יהודה באים במגע עם השומרונים. יהודה לא יכולים להפוך את השומרונים לחלק מאיתם, במגע איתם, בקשר איתם, בהתערבות איתם. הצד השני הוא הנכון, וזו השאלה הבאה. אם הגעת תמי נפש בכל אלה היתמה, כן? כמו שאדם שהוא תמי, שנוגע במאכל, הוא הופך את המאכל לתמי, כך אותו דבר ביחס בין השומרונים לבין יהודה. אם השומרונים, אנחנו ניגע בשומרונים, לא אנחנו נהפוך אותם לקדושים, אלא הם יהפכו אותנו לתמאים. והערבוביה הזאת, התוצאה שלה היא שלילית, היא טומאה ולא חיובית. דבר שלילי גורם למשהו חיובי להתקלקל, דבר חיובי שבא במגע עם משהו שלילי לאו דווקא מתקן אותו. והנה המסקנה של חגי. כן העם הזה וכן הגוי הזה וכן כל מעשה ידיהם אשר הקריבו שם תמהו. אם אתם תתערבו עם השומרונים, אז העם הזה, ואני רוצה לטעון העם הזה זה יהודה, וכן הגוי הזה, זה השומרונים, וכן כל מעשה ידיהם הכוונה לעבודת המקדש בירושלים, כל זה יהפוך, אם תעשו את זה ביחד, כל זה יהפוך לטומאה. זה לא רצוי, זה דבר שיש בו פגם. אמרתי לכם, מה המניע העיקרי של העם לעשות את אותו קשר עם השומרונים? אז אחד מהם זה כדי שלא תהיה התנגדות מצד השומרונים, ודבר שני, אמרנו שיש פה מוטיבציה כלכלית ממדרגה הראשונה. אמרנו כבר אתמול שהעם, שהמקדש שהולך לבנה הוא דל, הוא קטן, אין בו אמצעים, אין בו כבוד, אין בו כסף, אין בו זהב. והנה באים השומרונים והם מוסיפים משלהם, עושים את זה ביחד, המקדש יהיה יותר מכובד, יותר טוב, יותר רצוי לפני אלוקים. אבל אומר אלוקים, לא. המצב הכלכלי, כמו שלמדנו, איננו מניעה לבנות את המקדש. להפך, בניית המקדש, זה ישנה את המצב הכלכלי. זאת אומרת, אל תשימו יאבכם
על שיתוף עם השומרונים כדי שתוכלו לבנות את המקדש, להפך, תבנו את המקדש ואז המצב יהיה יותר טוב. אני רוצה להוכיח לכם, הדברים האלה לא מפורשים כמובן, נכון? לא כתוב כאן שהוא מדבר על השומרונים, ושאלה גדולה שנשאלת היא למה. מדוע חגי לא אומר את הדברים מפורש? למה הוא מחכה לנו לעשות פה איזה ניתוחים של כתב חידה כדי לדבר על זה? למה הוא לא אומר את הדברים באופן מפורש? והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו רואים את זה בכמה מקומות, למשל, יחזקאל לא מנבא נבואת גויים נגד בבל. אחרים עשו את זה, אבל יחזקאל שחי בבבל לא יכול לדבר נגד בבל. ולמה? אז זה פשוט מאוד, נכון? אם הוא חי בבבל, איך הוא יכול לנבא נבואת פורענות נגד בבל? מחר יקחו אותו לגיליוטינה. יש פה קושי גדול לנביאים לדבר כשהם נמצאים תחת מרותם של עמים אחרים, תחת אימפריות. אותו דבר חגי. חגי נמצא בשכנות לשומרונים. השומרונים יודעים לדבר עברית. אם הוא ידבר איתם באופן גלוי, מה יעשו השומרונים? הם מיד הולכים לדריווש ואומרים, אתם רואים, היהודים מתנגדים לנו, איך אמר המן, ישנו עם אחד מפוזר ומפרד בין העמים ודתיהם שונות מכל עם, כן, ויש פה עכשיו עילה לצאת נגד היהודים. ולכן חגי אומר את הדברים באופן נסתר, ברמזים, שיבינו אותו ביהודה, אבל לא תהיה התקפה עליו על הדברים שהוא אומר, והוא מדבר בקודים ברורים, ואני רוצה להראות לכם את הקודים. למה חגי מדבר במושגים של טומאה וטהרה? אז הנה, קצת אחר כך, עזרא מדבר שוב על תופעה דומה של נישואי תערובת. באיזה מושגים הוא משתמש? אז תסתכלו בבקשה בפסוק ב'. מה הם שומעים? כן, נתחיל פסוק א', ככלות אלה ניגשו אליי השרים למור, לא נבדלו עם ישראל והכהנים והלווים מעמי הארצות, הכוונה לנוכרים, כתואבותיהם לכנעני, החיטי, הפריזי, היבוסי, האמוני, המואבי, המצרי והאמורי. כי נשאו מבנותיהם להם ולבניהם, תקשיבו לב, תשימו לב, והתערבו זרע הקודש בעמי הארצות. ועוד יותר, אני לא, אתם תקראו אחר כך את הפרק הזה בהמשך, לבדכם בפרק ט', שכרגע אין לי זמן לקרוא את הכל. אני ממשיך אבל עוד כמה משפטים, ואתה מה נאמר אלינו אחרי זאת, כי עזבנו מצוותיך אשר ציווית ביד עבדיך הנביאים למור הארץ, אשר אתם באים לרשתה, ארץ נידה היא בנידת עמי הארצות. פסוק י' ד', אנשו להפר מצוותיך ולהתחתן בעמי התואבות האלה. כן, אז תשימו לב, מה קורה בחגי? יש לנו זרע קודש מצד אחד, שזה ישראל, ויש לנו עמי התואבות, יש לנו עמים שזה ארץ נידה, ארץ נידת עמי הארצות. זה הקודים. את הקודים האלה ידעו כל יהודה. ועכשיו, כשחגי שואל שאלות הלכתיות לגבי בשר קודש ולגבי טומאה, כל אחד מבין את ההקשר, ההקשר הוא קשר פוליטי, זה החדשות של היום, זה החדשות. אבל חגי מדבר כאילו בהלכה, אבל בעצם הוא רומז למצב פוליטי דתי מובהק, והוא רוצה לטעון את הטענה שהיא תלך לאורך חוט השני, בימי קורש, בימי דריווש, אחר כך בימי התחששת עם עזרה, הבעיה, אחת הבעיות הגדולות של הישות היהודית הקטנה בארץ, הייתה התערבות, הייתה התערבבות עם אוכלוסייה מקומית מסוגים שונים. וזו הייתה סכנה ממשית לקיום העם ביהודה, ועל זה עוד אנחנו נלמד בהמשך כשנלמד את ספר מלאכי. זו הייתה סכנה של ממש, והנה לכם תגובתו של חגי. לא ניתן לערבב, יש כאלה שאמרו בואו נתערבב ואנחנו נשפיע את האידיאולוגיות, את התפיסות, את הדת היהודית, כלפי אחרים, והנה השומרונים עם אוכלוסייה שמקבלת במובן העקרוני, ובא חגי ואומר, לא, צריך לעשות הבחנה בין קבוצה לקבוצה. ואת המקדש, למרות שהמקדש יהיה קטן יותר, למרות הקשיים המדיניים, למרות חוסר הנעימות שיש בעם, יש צורך לדבוק בכיוון הזה. אפשר ללמוד מזה עד כמה חגי
חשש, או עד כמה הלחץ מצד השומרונים, מצד העמים מסביב היה חזק, ובאיזה קשיים מדיניים הם עמדו בפני העמים מסביב, כמה האימה של מלך פרס הייתה עליהם, ואפשר גם לראות מתוך הדברים האלה, דווקא מתוך השאלות האלה שחגי שואל את הכהנים, עד כמה גם היה ויכוח בתוך בקרב העם, מה ההתנהלות הנכונה, גם מבחינה פוליטית-מדינית, אבל גם מבחינה אידיאולוגית, ככל הנראה שהיו סיבות גם לכיוונים האלה. ובפרץ עומד חגי, קודם היה זרובבל יהושע בן יהוצדק, ועכשיו חגי, כדי לוודא שהבנייה תהיה בנייה נכונה וטובה של המקדש. אני עכשיו אעבור על השאלות שלכם, לראות אם יש כמה דברים שנוכל להתייחס בהקשר הזה. האם נמצא ספר חגי במדבר יהודה? יש שאריות של הספר הזה. כן, יש מי שטוען שכמה חבל שבתקופת שיבת ציון, במקום לעשות את הפעולה ההגיונית והמתבקשת לחפש את המשותף, עשו את ההפך. בסדר, זו הייתה הטענה של חלק מהעם. חגי טען אחרת, זרובבל אחרת, יהושע, עזרא טען אחרת. אני חייב להגיד שהחשש הגדול, החשש הגדול של העם בתקופה הזאת הייתה של עיבוד הזהות, עיבוד הישות, ואיבוד בעצם מה שמייחד את העם כעם, יהודים שהיו בגלות והתערבבו בעמי הארצות, הם בסופו של דבר ניתקו קשר עם העם, הלך עשרת השבטים שבסופו של דבר נעלמו מעל המפה. זו הייתה תפיסתם. כן. טוב, אז אני רואה שאתם מתדיינים בעצם השאלה הזאת, האם זה טוב או לא טוב, בסדר, זה דבר לגיטימי לדון בזה, וההקשרים העכשוויים לשאלות האלה כמובן שעולות, אין לי עניין להיכנס ליישומים היום, זה לא ענייני כאן. האם התודעה של תומה ותארה את עצמה לאחר הגלות, אני לא יודע, זה הכל תלוי איך מתאריכים טקסטים שונים במקרא, אם אנחנו נראה את כל הספרות הכהנית בתורה כתקופה קדומה, אז התשובה היא לא, אנחנו מוצאים את כל הדברים האלה כבר בטקסטים קדומים יותר. אז שוב, אני לא נכנס לוויכוח ביניכם לגבי, כל אחד יש לו באמת מה להגיד בעניין הזה, דברים נכוחים, דברים שרואים לדיון, אבל זה אנחנו לא נעשה, אנחנו לא עוסקים באזרחות, ולא בפוליטיקה, ולא במציאות של ימינו, את זה אני מניח שיש לכם פורומים אחרים לעשות את זה. בכל מקרה, שוב אני אומר, הדיונים האלה הם דיונים רלוונטיים, יש הרבה מה לדון בהם, בכל מיני הקשרים, וזה בדעתו, וזו בדעתה, הדברים נכוחים. צריך להסתכל על הדברים כאן, אני לא מבקש לא להציג את זה, לא באור זה, לא באור אחר, אלא מה שאפשר לראות כאן, אנחנו נעמוד על זה גם בספר מלאכי. יש פה, ברגע שעם ישראל יצא לגלות, נשברה מחיצה בין העם לבין עמים אחרים. וכמו שאנחנו רואים בימינו, שכאשר זה קורה, אז יש גם סכנה גדולה של התבוללות, ותדברו עם מי שתדברו בסוכנות, או בכל הקהילות בחוץ לארץ, ובהרבה קהילות שאני הייתי, הסכנה מספר אחת, של כל יהודי באשר יהודי, זה סכנת ההתבוללות. ובחוץ לארץ, הציבור היהודי הולך וקטן בגלל נישואי תערובת, בגלל יהודים שמרגישים פחות קשורים לעם ביהודה. אנחנו רואים את זה לנגד עינינו, ממש. רואים לנגד עינינו. הסכנה הזאת עמדה גם לפני המקרא. אנחנו מוצאים את זה כבר בספר דברים, באיסור ההתחתנות של יהודים עם עמי הארצות, בספר דברים, שאיסור חתנות עם שיבת העממים. ואנחנו רואים את זה עוד יותר בתקופת בית שני. כאשר הסכנה מרחפת, ואכן היא רחפה, שברגע שתהיה ערבוביה כזאת, אז הערבוביה הזאת תביא בעצם להיעלמותה של הישות
היהודית. כאן חגי, ביחד עם אחרים, עם זרובבל, עם יהושע, לאחר מכן גם עם עזרא, מנסים לשמר את אופיו של העם היהודי, כנגד העמים מסביב שנמצאים בעלי תפיסות אחרות, בעלי זהויות לאומיות שונות, ואת זה עושה חגי. בסופו של דבר יש הרבה כישלון בעניין הזה, לא מעט יהודים התערבבו ונעלמו מעל המפת ההיסטוריה כמי שאינם חלק מהישות היהודית, אבל פה בקבוצה הזאת ביהודה הם הצליחו לשמר את העם ביהודה ולא להפוך אותה לחלק מהאימפריה הפרסית ללא זהות לאומית, ואנחנו מכירים בתקופה הזאת הרבה עמים איבדו את זהותם, לא כן העם היהודי. לא כן בזכות התפיסות האלה שאנחנו רואים כאן. אז בתוך הדיון הזה שאתם מדיינים, כדאי להסתכל גם על הדברים האלה. אני מודה לכולם, תודה רבה, אנחנו ניפגש כאן באותו מקום, באותה שעה, מחר בבוקר בשעה 9. תודה רבה. ואנחנו מודים לך, פרופסור אסיס, ותודה לכל מי שהיה איתנו, נתראה מחר.